שלום לכם, אנחנו כאן בערוץ 20, וכמו תמיד אנחנו כאן בתל אביב, בשוק הכרמל, ורוצים להגיע גם פה עוד פעם, כמו אז, אל העם, אל הקולות. לא צריכים מתווכים ובלי סקרים. שמוע בקולנו מה העם חושב, מה הוא חושב על המצב כאן, על הממשלה במשבר של הקורונה, מה דעתו אם יהיה סגר שני, על החוקים החדשים. אחד אחד, סתם, שנראה. ניתן ציון כלי, נקבל את הסקר שלנו ובסוף ניתן אותו לכם, מה באמת העם, משאל עם מעומק הלב. מה שלוחה יקירי? בסדר, גמור. שמחה בישראל? בר. בכמה אתה? 18. וואו, אתה כבר אותו צבא, לא? אותו. שמע, אתה עוד צעיר, אני מבין את זה, אבל אתה כבר, דווקא מה שאתה צעיר, אנחנו טועים שואלים אנשים מבוגרים אולי, שכבר חיו פה 50 שנה, יש להם דעות גדולות. בוא, הדור הצעיר, כן. מה דעתך על הממשלה? איך היא מתנהלת במשבר הקורונה? לדעתי הממשלה לא כל כך מתעסקת בעניינים החשובים עכשיו. הם פחות שמים הרבה תשומת לב על המצב, ולדעתי כן. צריכים יותר לשים משמר על המצב. מה זאת אומרת, שישמרו אותה על החוקים? אני מרגיש כאילו כל השומרים וזה, הם לא כל כך אכפת להם, הם כאילו בודקים לך את החום והם לא באמת מסתכלים על זה הצגה כזאת. כן, זה כאילו הכל בכאילו. אבל הממשלה עצמה, אתה יודע, יש הממשלה, בקטע הכלכלי, בקטע הבריאותי, יש לך בין 1-5. 5 זה גרוע מאוד, 2 זה לא טוב, 3 זה בינוני, 4 זה טוב, 5 טוב מאוד. מה דעתך? 2.5. אוקיי, זה השקלול שלנו פעם הקודמת, 2.5, אתה נתת את הציון הכללי שלנו פעם קודמת, אבל למה 2.5 תספר לנו? כי בדיוק עכשיו כל הרשות ממשלה משתנה וזה, ואנחנו בין לבין, גנץ, ביבי, אף אחד לא יודע כל כך מה קורה. לדעתי ביבי יותר מדי, כאילו אינטרסנט קצת לדעתי, ובגלל כל העניין של הקורונה וגם עם השינוי ממשלות ולא הכל סגור לגמרי, אז יש בעיות. ממש. אז מה בכל זאת כן טוב? למה? כי בכל זאת לא אמרת אפס, אמרת 2.5. נכון. שכן, יש מאמצים, בטוח, כאילו, אני מאוד אוהב את המדינה וזה, ולדעתי, אני לא יודע להגיד לך יותר מדי ספציפית. אוקיי, אתה בעד סגר מלא? לא. כי סגר הקודם זה הביא למשבר כלכלי מאוד גדול, ואם ימשיכו ככה... אבל לא תשמע שיש, נדבקים כל יום 1,500-2,000 איש, מה תגיד? חייבים לעשות... כמו פעם קודמת, כאילו, פחות מסעדות. הגבלות, אבל לא סגר, זה מה שאתה אומר. אתה בעד הגבלות, אבל לא סגר. שאנשים ימשיכו לעבוד, זה מה שחשוב. הנה, אבל אומנים לא עובדים, שחקנים לא עובדים, תיירים לא עובדים, אין מדריכי טיולים, אין טיסות. זה אף פעם לא יהיה מלא. צריכים להגיע לאיזשהו איזון בממשלה, שיגיעו לאיזושהי החלטה, שזה לא יגיע להרס עצמי של המדינה, הרס כלכלי, וגם שימשיכו לחיות. תיתנו לחיות, אבל בשמירה. כן. אתה מקפיד על החוקים? אני מקפיד. שמעת מישהו בחברים שלך? מישהו בחברים שלך חולה בקורונה? אני מאוד השרון, ואין לי חברים שאני מכיר שהם חולי קורונה, אבל אני מכיר כאילו כמה שבבידוד בארץ. שורדים את זה, עוברים את זה. טוב, יקירי, אני מאוד מודה לך שאיתנו. יש לך פה חבר שגם אותנו, נכון? בוא. אז בוא נקרא לו, אם כבר התחלנו עם הגילאים הצעירים, אף אחד לא נורים את צעירים, בוא נשמע את הצעירים, זה גם, בכל זאת, הם כבר מצביעים, ל-18, הם כאן בארץ, אנחנו צריכים לדבר גם איתם. שלום, שלום. שלום לך, יקירי, מה שלומך, בן כמה, אתה גם 18? כן. מה אתה עושה בחיים? חכה לצבא. אני, כן, אני שחק כדורסל, גולש, אוהב את הים מאוד. ים זה טוב, כי ים זה פתוח. נכון. אז אי אפשר להידבק בקורונה. אני חושב, כן, לגבי הקורונה, נראה לי לסגור את החופים דווקא זה לא רעיון חכם. למה? מתי מישהו נדבק בים, כאילו? אתה לא בא ומחבק אנשים וזה. אתה במים, אתה... כאילו, במקום הסגורים לסגור. כן. אבל לא במקום הסגורים, כן. מועדונים. תגיד לי עכשיו, 1-5, ציון. 1 זה גרוע מאוד, 2 לא טוב, 3 בינוני, 4 טוב, 5 טוב מאוד. מה דעתך על התפקוד של הממשלה בזמן הקורונה? 3. בינוני. כן. למה? הם לא עשו יותר מדי מאז שהם הוקמו, כאילו. לא שמתי לב לאיזה שינוי דרסטי. אני לא חושב שיש להם יותר מדי מה לעשות, כאילו. לסגור את הדברים זה לא נראה לי הפתרון. וגם, אתה רואה, אנחנו פותחים ויש עלייה בחולים.
אז כאילו באמת צריך לשמור על איזושהי שגרה שהיא כאילו מוגנת, אבל לא צריך לתת לה לבעלי עסקים. לא לסגור לגמרי, לא לפתור, משהו באמצע כמו שעכשיו. לתת לבעלי עסקים לעבוד, צריכים פרנסה. זה מה שהם עושים, עושים משהו אמצעי. עדיין יש אנשים שנפגעים, אתה יודע. ברור. אין מדריכי טיולים, אין שחקנים, אין הופעות. יש הרבה נפגעים. אין טיסות, אז זה... מה איתם נעשה איתם? תן להם כסף? מה? מה נעשה איתם? ברור, צריך לתמוך. מי שיכול, צריך. ההוא שלך עובדים? מה, כן, ההורים שלי עובדים. הכל בסדר. כן, אבא שלי בהייטק, אז בסדר, ואמא שלי מורה, אבל אחר כאילו נגמרה השנה. אבל התפרנסה עד עכשיו, ברוך השם. התפרנסה, כן, היה להם חלט, אבל... תשמע, אבל אם האחים החולים המשיכו להדביק אחד את השני, ויהיו לנו 2,000 חולים ביום, אולי יותר, אולי אתה בעד סגר כללי? סגר כללי? כן, נראה לי כבר היינו בסגר כללי, כאילו. זה לא עזר. זה כאילו זה כן עזר, זה כן עצר, אבל לעשות את זה עוד פעם מההתחלה ואז עוד פעם לשחרר ועוד פעם לעשות וכאילו, למה אנחנו מתקדמים? צריך למצוא איזשהו מקום כזה שאולי לא פותחים נגיד קניונים וכאלה, אבל לא נותנים הגבלה של עד 5 מטר מהבית או עד 20 מטר מהבית, כי זה כאילו, זה לא כזה חכם, צריך לעשות, צריך לעבוד, צריך להיות איזושהי שגרת חיים, זה מה שאני חושב. אז אתה אומר שסגר כללי מלא לא כדאי. כן, סגר כללי לא. אבל גם צריך קצת הגבלות. אתה בעד לחקור את השופטים בישראל על ניגוד עניינים? מה זאת אומרת? לחקור את השופטים. יש איזה רשת, הצעת חוק של סמוטריץ' הייתה השבוע שעבר, שרצו, הוא הציע הצעת חוק שצריך לחקור את ניגודי העניינים של השופטים בישראל. אוקיי. מה דעתך? כן, נראה לי שכן. אבל אומרים שאם אתה חוקר שופטים אתה הורס לדמוקרטיה, זה... יש אנשים שאומרים את מערכת המשפט כקודש הקודשים. אבל הם גם בני אדם, מה זאת אומרת? צריך לחקור את כולם, אף אחד לא מעל החוק. כן? נראה לי שכן. אין מה לעשות, צריך לעשות הכל. כאילו, צריך להאמין שהם אנשים מוגנים וזה, אבל אם צריך, אז צריך. לא, אין עדיפות לשופטים. אין עדיפות, לא. מערכת המשפט לא צריך לשמור עליה מכל משמר שאף אחד לא ייגע בה. לא. כאילו, זה שכל הזמן יורדים על מערכת המשפט ומנסים למצוא בה בתור תירוץ, אני לא חושב שזה משהו טוב, כאילו. בכל מקרה זה משהו שהוא קדוש ונחוץ, כאילו. כן קדוש. מה, קדוש באיזושהי רמה, כאילו. לא שהוא מעל כולם, אבל הוא כן משהו שהוא, כאילו, צריך לתת לו קצת כבוד. לא צריך לבוא ולהתנגש בו ולהאשים אותו. אתה מבין מה אני אומר? אני משתדל להבין מה שאתה אומר. לא, בסדר, אתה נהיה ואתה משהו, אתה כל הזה הולך בין הטיפות, צצמתי. אתה בינוני, כן, גם טוב, קצת לסגור, קצת לפתוח. אני לא אוהב קיצון. מה אתה לא אוהב? אני לא אוהב קיצון. למה? כי, לא יודע, לרוב קיצון זה לא משהו טוב, כאילו. למדת ללכת בשביל השביל הביניים. כן. ברוב הדברים, כאילו, יש דברים ש... כן, עמק השווה. מה? עמק השווה. זה מה שגם למצוא את עמק השווה. כן, כן. לרוב זה הדעה גם הפופולרית, כאילו, מה שרוצים לשמוע. כן? כן. שביל הזהב, קוראים כן. לזה. טוב, מה עם חברה? כבר יש? לא. מחכים? בגלל הקורונה, מחכים. זה עכשיו אתה מאשים את הקורונה. מאשים את הקורונה. בגלל שאתה... זה תירוץ. זה תירוץ, זה נכון. אם אתה בגלל הקורונה, זה לא... שמע, יש פה עוד חבר, שאתה מדבר את המילה, אז אני אומר לך מאוד, אני אקח לציון שלך ונרשום אותם, בסוף זה שקלול כללי, בסדר? תודה רבה. תודה רבה לך מעומק הלב. בוא אלינו, אלינו, אלינו. יש לנו פה עוד אחד צעיר. שלום, איך קוראים לך? אפי. בן כמה אתה? בן 21. או, אתה כבר יותר גדול. אנחנו היום עם תוכנית של צעירים. לא 50, לא 60, לא 40. 18, 19, 21, זה צעירים. אתה צעיר. מדבר אותו אחד שהוא 51 עוד מעט, אז אני רואה אותך כצעיר. אתה מדבר אנגלית, אני מבין. כן, כן. So, you want to talk English? לא, אני יכול לדבר. אוקיי, מה אתה חושב על תפקוד הממשלה במשבר הקורונה? איך הממשלה מתפקדת עכשיו? טוב, אחד גרוע, שתיים לא טוב, שלוש בינוני, ארבע טוב, חמש טוב מאוד. אני חושב ארבע עכשיו. טוב. אני חושב שזה טוב לסגור המועדונים והברים וכל הזה, כי זה ממש, זה מסוכן עם הקורונה, עם לשתף קורונה עם כולם. אני חושב ש... אם בכל כניסה, בשוק כאילו, יש אנשים ש... לא יודעים חום, זה טוב. כן, אבל לפעמים הם לא עושים עבודה שלהם, אבל אם אנחנו... מה עם הפרנסה? מה עם הפרנסה? אנשים לא עבדו, לא קיבלו כסף. פחדים שלא להם מה לאכול. מה... זה מתנהל נכון? דואגים לציבור? הממשלה דואגת לציבור? לפרנסה? למענקים? לא שמעתי. יש עזרה גם בעניין, אתה מדבר בעניין הבריאותי, אני שואל בעניין הכלכלי, בעניין של הפרנסה, של הכסף, של האדם עובד, אנשים לא עובדים. כן, לא, אנשים, אני גם מחפש לעבודה עכשיו, ובגלל,
בהרבה חנויות הם ממש צריכים אנשים מחול, אנשים יכול לבוא להביא כסף וכל הזה, אבל ממש התקופה קשה. אנחנו צריכים להיות עם אחד בלב אחד, צריך לעזור אחד לשני, צריך לתמוך אחד בשני, יש לנו עם יפה. אני הייתי פה לשרת בצבא בישראל, אני גאה בעם הזה, ואני רוצה שאנחנו נהיה עם אחד, נכון? כל אחד יעזור איש לרעהו, יעזור אחד לשני. אני אמרתי נכון? תודה רבה לך, יקי. אנחנו נצא להפסקת פרסמות קצרה, ונחזור עם המון הפתעות, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו ערוץ 20, אנחנו כאן בשוק הכרמל בתל אביב, כמו אז גם היום, רוצים שוב לדבר עם העם ולשאול אותם במשאל עם אמיתי, מה דעתם על המצב? תפקוד הממשלה, הסגר, כן, לא, בחירות, כן, מה קורה פה? ולא דרך מתווכים ולא דרך סקרים, ממש עם נימוקים אחד אחד. בפעם הקודמת היינו עם אנשים קצת בוגרים, מעל גיל 40 לפחות, היום אנחנו נבדוק גם סוג קהל אחר, צעיר יותר. שאולי יש לו דעות אחרות, אופטימיות יותר. נבדוק את כל, את כל השלבים, את כל הגילאים, את כל המעמדות, את כל הצבעים, את כל המינים. אנחנו כאן עם... עמית. עמית, מה שלומך? מעולה. כמה אתה? 18. אתה רואה, אנחנו ב-18, היום עד 21, לא רוצים הרבה. אז דיברנו שבוע שעבר עם הרבה אנשים אחרים שאמרו דברים מאוד לא פשוטים על הממשלה. דעתך, איך תפקוד הממשלה בזמן במשבר הקורונה? מתוך 10? מתוך 5, 1 זה גרוע, גרוע, 2 לא טוב, 3 בינוני, 4 טוב, 5 טוב מאוד. לפי דעתי, באזור ה-3. בינוני. בינוני. מדוע? למה? מצד אחד היינו חייבים להיכנס להסגר. לסגור את הקורונה ולא לתת לה להתפשט. לא היינו יכולים להמשיך כרגיל. ככה... ומצד שני, יש... אי אפשר לסגור את השוק. המצב הכלכלי בארץ ירד בצורה דרסטית. ולדעתי זה משהו שהיה אפשר למנוע אותו פחות, כאילו היינו במילא... אז הבעיה שלך יותר זה בצד הכלכלי, של התפקוד של הממשלה בצד הכלכלי. כן. מה צריך לך לעשות? מה אפשר לשפר את המצב שהממשלה צריכה לעשות? לפי דעתי לא היו יכולים להרשות לזה שבכל תקופת הקורונה יש אנשים שלא קיבלו הכנסה. לדעתי זה היה דבר שלא היה ניתן לאפשר את זה. היינו צריכים למצוא את הדרך יצרתי דרך שונה, כדי לאפשר לאנשים לקבל הכנסה. לא עשו את זה. לא עשו את זה. לדעתך צריך לעשות סגר מלא, כי יש פה הרבה נדבקים ביום. אולי צריך לעשות סגר מלא ולחזור כמו שהיינו פעם. היה סגר מלא. טוב, היה שלושה חודשים היה סגר מלא. לפי דעתי לא צריך לחזור לזה. לא? לא. אבל אם תראה שנדבקים כל יום 3,000-4,000, מה תגיד, אז עשו סגר מלא? אם נחזור לנדבקים שהיו לפני שלושה חודשים... עברנו אותם כבר מזמן. אז לפי דעתי... צריך להחמיר את המצב, ולהחמיר את ההגבלות. אבל לא סגר מלא. להחמיר הגבלות, לא סגר מלא. בדיוק. למה? כי זה הורס את הכלכלה. גם, כן. מה אתה עושה עכשיו בחיים? אני כרגע מתכונן לגיוס. בים, חברים. ואיך בים? יש אנשים? תמיד בזמן האחרון הים ריק יותר. אז איך אתם מבלים עכשיו? איך אתם חיים? אתם הכל אסור לך? אסור מעל 20, אסור מסיבות, אסור מועדונים, אסור פאבים. איך מבלים? בבית. ועם החברים יושבים. אין... מה, עושים מסיבות בתוך הבית? לא, משתדלים לא לעשות מסיבות. אבל נפגשים, קטנים, אינטימיים. כן. וזה לא... מנסים לשמור על ההגבלות. הצד החברתי לא נפגע? הוא נפגע. תסביר על עצמך. אתה רואה פחות את החברים, אתה מדבר איתם פחות. מפגשים שבאים מעל 50 איש, פתאום בגלל ההגבלות אז מגיעים פחות. יש כאלה יותר מודאגים, פחות מודאגים, נשארים בבתים. אז כן זה פוגע, אבל מסתדרים. מה עם חברה? יש בעיה, נכון? אפשר למצוא חברה ככה. כן, עם הקורונה, בעייתי. אי אפשר, אה? כן, כן, אי אפשר. אז מה יהיה? מה, לא תוכל להתחתן ככה? יש עוד זמן. יש עוד זמן. איפה אתה הולך בצפה? איפה אתה רוצה להתגייס? לא יודע עדיין, מה שהצבא החליט. ככה, אשכרה ככה? מה, פרופיל גבוה? כן. אז יקחו אותך לגולני, אתה יודע. רוצה סיירת. סיירת גולני אולי. כן. או סיירת של דג. הוא סיירת... בדיוק. מתקל. שאיפות גבוהות. מה ההורים שלך עושים? שההורים שלי... אבא שלי עובד בביטחון. ברוך השם.
כן. שאיפה שבטח אותנו? כן, ואימא שלי כעורך דין. מה? עורך דין. או, יש הרבה, הרבה משפטים עכשיו. כן. רוצים לחקור את השופטים על ניגודי עניינים, אז צריך לראות מה עושים מזה. בטח אימא שלך לא מסכימה. אני מניח. יקירי, תודה רבה שהיית איתנו. שלוש, זה הצורה שלך, זה הציון. אנחנו נשכלל את זה. בסוף היום נגיד מה הציון הכללי. תודה רבה לך, שים את המיקרופון, היית מצוין. תודה. יש לנו פה הרבה אנשים שרוצים להגיד את הציון שלהם ולהמשיך ולהצביע. ואיתנו, הנה, אתה כאן איתנו, שלום לך, מה שלומך? מה שלומך, עודד? בסדר גמור, יקירי, מה אתה עושה בשוק? באתי לאכול, עשיתי סיור קולינרי פה עם חברה שלי. אתה בא לאכול, זה מה ש... לא, אתה לא מפחד? הנה, אז חברה אגב. מה אתם אוכלים? כל מיני, מתחילים, התחלנו עם כריך דייגים, ואז אנחנו ממשיכים הלאה. אנשים לא יוצאים, אתם ככה לא מפחדים מכלום, אה? מה זה לא מפחדים? אתה יודע, זה צריך להמשיך לחיות. צריך להמשיך לחיות. אני די-ג'יי במקצועי, ואני... אין הופעות עכשיו, שדי-ג'יי... אין הופעות עכשיו, אבל צריך לקחת את הקורונה, את התקופה הזאת, ולחשוב איך, איך אתה מקדם את זה. כי זה צריך... יש הרבה חומר למחשבה מהתקופה הזאת. וצריך להמשיך לחיות, צריך לשרוד, צריך לשרוד את התקופה הזאת. אתה שורד? אני שורד, כן. תקשיבי, קירי, אני רוצה לתת ציון לממשלה, התפקוד שלה בזמן הקורונה, איך התפקוד שלה? אז אחד זה גרוע, שתיים זה לא טוב, שלוש זה בינוני, ארבע טוב וחמש טוב מאוד. איזה ציון אתה נותן לממשלה? אחד, גרוע. עד כדי כך? ברור. תסביר, תסביר, נמק ופרט. הם לא לוקחים אחריות על שום מעשה, הם במקום לקחת החלטה ולעשות משהו מועיל, הם פשוט, הכי קל, הם סוגרים הכל בלי לקחת אחריות, והם לא מטפלים בזה נקודתית. הם לא, במקום לתת לאנשים אוויר בשביל לשרוד את התקופה הזאת. כן, כן. מה המסר הזה? לשלוח להם כסף? לתת, כמו שהם עושים באירופה, לתת ישר כסף לחשבון, בלי לעשות קושי ותשלחו תפסים ולא תביאו, וזה לא, והם לא עונים בכלל, כל הגופים הממשלתיים לא עונים, קשה מאוד להשיג אותם. ולא נותנים שירות, אז אני אומר צריך לתת אוויר כל כל אוכלוסייה בשביל לתת להם לשרוד את התקופה הזאת ולתת מענה. אין מענה. איך ראש הממשלה מתפקד? זה רק מראה את הפערים שהיו לפני התקופה הזאת. תסביר. אני אסביר. יש, בוא נגיד, הבדלים משמעותיים בין הממשלה לעם. ובתקופה הזאת של הקורונה אתה רואה עד כמה זה משמעותי, עד כמה הם מנותקים מהעם, וזה מה שאני רואה בכל התחום שלי, גם כל האנשי טכנאים וסאונד שעושים מאבק בכנסת וזה לא מתקדם לשום מקום, ורק סוגרים אותנו. הנה עוד פעם גל שני, שידעו שזה יגיע, אמנם חשבנו שזה יגיע בחורף, אבל זה הגיע מוקדם, ולא מוכנים לגל השני. זה גרוע בגלל זה. ברור. לא עשו עבודה בהפסקה. לא עשו, הנה, דיברתי עכשיו עם חברה שלי על החדרי כושר. וראיתי, קראתי כתבה שהחדרי כושר לא מוכנים לסגור. מה עושים? מה זה? לא מוכנים לסגור, כי הם לא לקחו אחריות, כי הם לא... תבוא משטרה, תסגור אותם. אין להם ברירה. זה או שהם סוגרים, או שהם פשוט נתנו הנחיות עכשיו שהן לא מובנות. כן 20 איש, לא 20 איש. כן סטודיו, לא סטודיו. הם רוצים להתפרנס. כן, אין ברירה. הם גם ככה מהתקופה הזאת לא עבדו. עכשיו, 3-4 חודשים לעסק שיש לו הרבה התחייבויות, זה קשה מאוד. קשה מאוד. אז, והם לא נתנו את האוויר שאמרתי לך בהתחלה. אם יגידו עכשיו שיש 2,000, 3,000 נדבקים ביום, מה שאנחנו חס ושם הולכים לשם, צריך לעשות סגר כללי חדש? כן. אבל לסגור את כולם. לסגור את כולם, לא לסגור חדר כושר וזה. סגרו גם סופרים, סגרו גם, לא סופרים. מה יאכלו? קניונים. איקאה, מה שהפעם ראשונה? מה צריך איקאה בתקופה הזאת? כמו שהפעם ראשונה, בהתחלה. כן, סגרו הכל. למה? שכולם יסבלו, אתה אומר. למה כן? למה איפה ואיפה? למה הם כן וזה לא? אדם שמופיע מול 40-5,000 איש לא יכול להופיע, זה הבעיה. מדריך תיירים לא יכול, כי אין טיסות. מצד שני, אדם שעומד בבנק, יכול לעבוד בבנק. אוקיי, ומה עם איקאה? מה ההבדל? למה איקאה פתוחה? אוקיי, אז איקאה גם יסגרו, אבל עדיין, אתה יודע, יהיו דברים שאפשר כן להשאיר אותם פה, למה לסגור? לא, צריך לעשות דברים. עכשיו, לא, לסגור זה לא בהכרח הדבר הכי טוב. צריך מעבר. כמו שלא, למה לא למדו מה המעגל הראשון? למה לא למדו? לא יישמו את זה. אני לא יודע מה, כי אני לא מתעסק בזה, אבל... קיצור, אתה אומר, אחד גרוע. אחד גרוע. ואם צריך סגר, אז צריך סגר מלא על הכל. כן, צריך למנוע את זה. או לעשות יותר בדיקות. טוב. יש הרבה דברים מעבר. אני רשמתי, הפנמתי, ואני מודה לך מעומק הלב. בכיף. אני אעביר את הדברים אליך הלאה. בכיף, תודה רבה. אמיתי, תודה רבה לך, להתראות. תודה רבה. ואנחנו רוצים עכשיו לעבור לעוד זוג צדיקים שרוצים לדבר איתנו, שיש להם גם מה להגיד, לתת ציונים. אנחנו באים אל העם ישירות, בלי מתווכים. רוצים לדעת מה העם באמת חושב. משאל עם אמיתי. מה שלומך, יקירי?
צהריים טובים. נהדר. חופש. איזה כיף, איך קוראים לך? אני איתי, ואני מורה. מורה, איזה מורה, למה? מורה לספרות. מורה, יפה. אז זו התקופה הכי טובה בשנה. אומרים שיש שתי סיבות להיות מורים, יולי ואוגוסט. אז הנה, יש לך יולי ואוגוסט, גם יולי וגם אוגוסט. והשנה היו עוד כמה סיבות. יש לך הרבה סיבות להיות מורה השנה. מרץ, אפריל, מאי, יוני. כולנו צריכים להיות מורים עכשיו, לדעתי. זה המקצוע הכי טוב. באמת, תעזוב אותך מתקשורת. וגם צריך לעבוד. לקבל פרנסה. אצלכם מפטרים ואצלנו נשארים. ממש, ממש ככה. שמע, אני שואל אותך לגבי התפקוד של הממשלה בזמן הקורונה. בבקשה. יש פה קורונה, יש פה תפקוד ממשלתי. כן. נותנים ציון בין 1 ל-5, 5 גרוע, 2 לא טוב, 3 בינוני, 4 טוב, 5 טוב מאוד. אוקיי. אז מה הציון? תגיד אתה. תנמק. האישה יכולה לעזור, אני אסתכל עליי, תעזור לי. כן, בטח. איזה ציון לתת? כן. 2, היא קצת קיצונית. היא אמרה, תשימו לב, הממשלה, היא אשתו אמרה, אחרי המצלמה, אמרה 0, הוא שמע רעה, אמר 2. תביני מה זה? אישה אומרת לו, תגיד 0, אני אשתך. זה עודד, בגלל שאתה מחייך, אתה יש לך מצב רוח חיובי, לא נעים לי להגיד לך את זה, אתה מעלה את הכל ב-2. אתה רגשת אותי עכשיו, זה שלא, אתה כאילו, טיווחת, אתה רואה כבר זה מראה מה זה סקרים. העם אומר 0, מתווכים על זה ל-2, אבל היא אמרה 0. תגיד למה אמרת 2 ולמה אמרה 0. אני לא יודע למה היא אמרה, אני לא יודע, כי היא מאוד התבאסה, היה לה קשה. האמת היא שלא התחתנו, אבל התחלנו לצאת בדיוק בזמן של הקורונה, ואז חודש שלם לא ראינו, בגלל שכל אחד היה בסגר, אז היא התבאסה מזה. אבל גם אי אפשר להתחתן עכשיו, אתה יודע, אין לו למות. לא, אנחנו לא בקשר חתונה, יצאנו. אז אין לכם בעיה. לא, אין בעיה. אז למה 2? אמרת 2 בכל זאת, למה אמרת 2? 2 כי... 2 זה לא טוב. לא, 2... כי בתור מורה, אני אגיד את האמת, הרגשתי שזה מאוד... ההחלטות היו מאוד מאוד מעכשיו לעכשיו, ולא היה שום אופק, זאת אומרת, הכל היה מיידי, גם באוניברסיטאות מה שקורה עכשיו. אני חושב שאם ההחלטות היו מגיעות בצורה יותר שקופה, נגיד באירופה למשל, שמסבירים מתי עומדים לעשות, אז יותר קל לתכנן. אני גם מסתכל על בעלי עסקים, אנשים שבאים להתחתן, יש לי אנשים שאני מכיר שעמדו להתחתן ודחו את זה כמה פעמים, ופתאום יודעים שמעכשיו לעכשיו סוגרים את החתונה ו... זה קצת קשה לדעתי. ברגע שאתה יודע מה הולך לקרות, זה הרבה יותר קל. חזל אמרו, עדיף סק של רעל מגרגיר של דאגה, נכון? אז אני חושב שזה נכון. ברגע שאתה יודע שהולך להיות רע, יותר קל מאשר כל האי-וודאות הזאת. אז אתה אומר שהמצב לא טוב, טעון שיפור. אני חושב שאם היינו יודעים מה הולך להיות, והיה לוח זמנים מסודר... אבל מה המשלק שלמה? אז הנגיף שלה, הנגיף לא מדבר היום, ביבי תקשיב, אני עכשיו בדרך לתקוף את ביתר עילית, מה אתה חושב שהוא יעשה? זה נגיף, הוא לא נלחם בן אדם, זה לא בן אדם. כן, אני לא יודע. בכל העולם יש את הנגיף הזה. כן, יש תחושה, אבל לפחות ככה אני הבנתי שבאירופה אמרו להם כאילו זמנים יותר מסודרים. איך הם, זה סטויות, מה זה אמרו, מה הם יודעים? מה הם יודעים יותר טוב מאיתנו, מה, הם דיברו עם הנגיף? מה זה אמרו זמנים? אני גם אגיד זמנים, מי אמר שאני צודק? תראה, אני מסכים איתך שזה לא קל. מה אתה חושב? כשאתה אומר, לא, אני שואל אותך, אני לא עניין פה. אתה אומר לא טוב, אני איתך, לא טוב. אבל סיבה אמיתית, אתה יכול להגיד, שמה, המצב הכלכלי לא טוב, לא דאגו לאזרחים בפרנסה, לא עשו סגר מלא, לא יודע, אבל להגיד שלא אמרו מה יהיה, איך יגידו מה יהיה, מי שיודע מה יהיה? אתה כל יום רואה את הנגיף מכפיל לעוד עצמו, אנחנו לא יודעים מה זה הדבר, זה מוטציה כזאת, זה לא חיידק. נגיד בעל עסק או בעל מסעדה שהיה יודע, אז היה יכולה לסגור את העסק קודם, לצמצם את ההפסדים, אבל ברגע שיש ודאות, אני פשוט חושב עליהם שהם אוכלים הרבה מאוד הפסדים. אבל נראה לך שם שלא רוצה ודאות. היא הייתה אומרת ודאות, אבל כל הזמן היא מגלה שהנגיף הזה חמקמק ועושה מה שבא לו. בסופו דבר אתה בעצם נלחם מולו. בשביל זה קיבלו 2. לא, 0. זה לא אשמתם לגמרי. א', היה גם משבר פוליטי מאוד חזק פה, וממשלה התחלפה באמצע. וברור לי שהיה מאוד מאוד קשה להרכיב ממשלה איכותית. איך הממשלה לדעתך החדשה? אני חושב שלא משתפים אותנו מספיק האזרחים. יש תחושה שאנחנו לא בדיוק יודעים מה קורה, גם עם החוק של הנושא של האיכון של הסלולרי. אנחנו צריכים לדעת איפה הדברים האלה מגיעים, מתי, כמה זמן זה יסתיים, למה זה מיועד. יש תחושה שהדברים לא כל כך שקופים. אתה רוצה לדעת, הוא רוצה לחזור לשליטה, אין לו שליטה, הוא איבד שליטה. הוא אומר, ביבי, תחזיר אותי, תגיד לי מה קורה, מה אני יודעת, אוקיי, לסגור אין בעיה, יום, יומיים, שבועיים, תגיד לי מתי, תן לי זמנים, אין לי זמנים. בדיוק, תודה רבה עודד. מודה לך מעומק הלב, רק הוא למעלה שם הבא, ייתן לך זמנים, לא אף אחד אחר. כן, זמנים זה... תן לי זמנים. תן לו זמנים, כן, נגיף הזה אין לו זמנים. אנחנו נוצאים להפסקה, קצת תרסמות, מיד חוזרים, תודה רבה לך, תודה רבה לכם. כמה שניות חוזרים, אל תלכו לשום מקום.
חזרתם אלינו, ערוץ 20, אנחנו כאן בשוק הכרמל כמו אז גם היום, תל אביב, רוצים לשמוע את הקולות, משאל עם אמיתי, בלי מתווכים, בלי מסננים ובלי סקרים, לשמוע את הקולות ישירות עליכם, שתדעו באמת מה שהעם חושב, הוא משתנה, אבל אפשר לשמוע פה איזה הלך רוח, ציונים משוקללים יתנו בסוף, ותראו את המצב הכללי כמו שעשינו בפעם הקודמת. אני כאן עם עובדיה. עובדיה, נעים. מה שלומך? קפל את זה לה, ככה, פה בדיוק ככה לדבר. בסדר. תגיד לי מה שלומך, איך אתה מרגיש בימים טרופים אלו? האמת, אני מרגיש טוב. כן? זה מה שחשוב. איך הפרנסה? אני בפנסיה. הפנסיונרים נהנים, יש להם כרגיל. זה מה שהתכוונתי. אבל אני חושב על כל הדור הצעיר וכל האנשים שצריכים פרנסה, זה משהו אחר. זה קשה בשבילהם עכשיו. תגיד לי רגע אחת, מה דעתך על תפקוד הממשלה בתקופה הזאת בזמן המשבר הקורונה? תראה, אחד זה גרוע, שתיים לא טוב, שלוש... רגע, שתיים זה גרוע. לא, אחד זה גרוע, שתיים לא טוב, שלוש בינוני, ארבע טוב, חמש טוב מאוד. אני אגיד בינוני. שלוש, בינוני. שלוש, כן. למה? למה אין מספיק... אתה יכול להוריד את המסכה רגע קצת, תשמע אותך, אין דבר, כמה שניות. אני עליתי מצרפת, ומצרפת, כמו באירופה, יש הרבה סוציאליסטים. סוציאליסטים. מתעניינים באנשים שאין להם הרבה... יש עזרה בקיצור, יש הרבה עזרה. ולא פה אין מספיק עזרה? בכל לא, אין בכלל. אז בכלל פרנסתי, פרנסת כלכלית, הממשלה לא מספיק טובה, לא דואגת לפרנסה של האזרחים. בטח, אתה רואה, שומע בכל מקומות, הממשלה עוזרת לאנשים, נותנים להם עזרה ראשונה בלי כל המסמכים, בלי כל הצריך לעשות את זה וזה וזה. ופה אומרים, אנחנו מחלקים דברים ומחכים. וכלום. כלום. תגיד לי רגע, אבל יש פה מגפה, עצרו את המגפה, הצליחו לעצור את המגפה? לא. ניהלו אותה טוב? אף אחד לא יכול לנהל אותה טוב. זה לא קשור לממשלה, אתה אומר, לא, זה נגיף. זה, המגפה זה לא קשור לממשלה. אז רק הפרנסה, רק הסיפור הכלכלי, אתה כועס. הכלכלי, בדיוק. הכלכלי, העזרה... Tu parles français? Bien sûr. Bien sûr, toi. Comme il faut. Je m'appelle Odel, comment tu t'appelles? Avadia. Avadia. Avadia, tu t'appelles Avadia. Elle s'appelle comment? Sylvie. Sylvie. Très jolie. Comme il faut. Donc, c'est à qui lui, Avadia? עכשיו ברצינות. שלוש, כי אתה אומר שבקטע הרפואי אין מה לעשות, לכן אתה לא מאשים את הממשלה. אבל בקטע הכלכלי אתה אומר לא התנהגו נכון. לא. לא דואגו לאזרחים, מה צריכים לעשות? לא. הנה, אשתו עוזרת לו. לא, לא מאשימים, הם צריכים לקחת מה שדחוף, שאנשים יהיו... לתת, לשלוח כסף לאזרחים. כן, בטח. ממש. בצד שני... כמה אפשר לזרום כסף? כמה כיף אפשר לזרק, אה? אין כסף מספיק. קשה. אז אתם לא אשמים. אז גם פה, אתה אומר, נתנו במידה. עזרה ראשונה, להתחיל כבר. אתה בעד סגר מלא עכשיו לסגור את הכל? להסגיר כמו שהיה אז? לא, זה לא טוב. אבל אם יש נדבקים, 2,000, 4,000, מה יהיה? תשמע, הכלכלה זה גם חשוב. סך הכל ראינו ב... אם יהיה... נדבר על מתים. כמה אפשר להגיע? 50,000? 100,000? נו, לא טוב. זה בטח זה לא טוב, זה גרוע. אז צריך לעשות סגירה? צריך סגירה, אבל צריך גם כלכלה. אז מה עושים? אתה לא נותן לי תשובות, הכל כן ולא. מה השורה התחתונה? אני חושב צריך לתת למגפה ולא לסגור את הכלכלה. לפתוח מה שיהיה יהיה. מה שיהיה יהיה. אנשים ידבקו, ואני הכר... זקן, אני במצב גרוע. אתה לא מפחד. אתה מאמין. רק כמו אמא אומרת, רק מה... רק מהשם. יפה. אשתך רוצה להגיד דברים, בואי, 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 בואי. אלו, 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 אלו. לפעם, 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 אלו. Aujourd'hui, je parle... français. Je m'appelle Odette. Je parle français... Pourquoi? Parce que j'ai étudié en alliance à Ramat Aviv.
בית ספר אליאנס. באליאנס, בגלל? אליאנס. כל ישראל חברים. כן. מה שלומך? בסדר, תודה. איך את מרגישה? הולך טוב, המצב טוב? אני מרגישה בסדר. אני רואה שאת לא מבסוטית מהמצב של הממשלה. בכלל לא. פוחווה, למה? למה? הרבה דברים. אז תגידי, אני רושם, תני לי ציון בין 1-5. 1 גרוע, 2 לא טוב, 3 בינוני, 4 טוב, 5 טוב מאוד. 1. גרוע. כן. פוחווה. קודם כל, התאכזבתי מהממשלת אחדות שהם עשו. קודם כל, היא לא ממשלת אחדות. נכון. עם כל הבעיות הכלכלית שיש במדינה, הם עשו ממשלה, מה זה ענקית, שעולה המון כסף. אבל גנץ אמר, אני לא רוצה כלום, נתנו לי כלום, אני לא רוצה כלום, העיקר שהוא אמר, העיקר אני בעל הקורונה. אני כרגע מוותר על מה שאני רוצה. טיפלו בבעיה של הקורונה כמו שצריך בהתחלה. בהתחלה? בהתחלה. בהתחלה, סנק. בהתחלה חמש. חמש, סנק. חמש. עכשיו... עכשיו זה אסון, אסון. מה, אבל מה השתנה? מה השתנה? הם לא טיפלו כמו שצריך על ה... איך אומרים? יציאה מהבידוד. הם לא טיפלו את זה כמו שצריך. הם אמרו, אוטובוסים, 20 איש באוטובוסים. מעולה, בסדר גמור. אבל כמה חיכו בתחנה המרכזית? אלפים לעלות לאוטובוס. שם היה גם אנשים היו יכולים, איך אומרים, להידבק. אז לדעתך צריך עכשיו לפתוח את הכל, מההופעות, להמשיך כרגיל, כי אולי אין כלום? לא כרגיל, לא כרגיל, אבל יש דרכים לעשות את זה נכון. אז מה? הנה, היו צריכים לעשות את זה. תעשי את זה נכון. למשל, העניין של התחבורה הציבורית, הם אמרו 20 איש בתוך האוטובוס. עכשיו מותר 50 כבר, אני חושב. עכשיו 50, אבל אני מדברת ממאי. ממאי. ממאי, שיצאנו מההסגר הזה. אז תעשו שבמקום, נגיד, 10 אוטובוסים, תעשו 20. הבנת? שלא יהיה אנשים שחיכו שעות, שעות, תפופים אחד ליד השני. למשל את זה. בבית ספר אמרו קפסולות, לא עשו קפסולות. יש לנו בת שהיא בתיכון. יפה. לא היה שום קפסולות. אבל המורה בלי מסכות, התלמידים בלי מסכות. זלזלו. זלזלו לגמרי. טוב, מה הממשלה אשמה שהציבור מזלזל? למה הממשלה את מאשימה את הממשלה כשהציבור מזלזל? קודם כל, הציבור מזלזל, אוקיי. בהתחלה, מי שלא היה מסכה נכנס לאיזה חנות פלאפל, היו נותנים כנס לבעל החנות. במקום לתת כנס לבן אדם האישי. אז למה שהוא ישים מסכה, שאם בכל חנות שהוא נכנס, הוא לא מקבל קלאס, זה הבעל החנות שמקבל קלאס. זה לא בסדר. עכשיו עושים קנס לכל אחד. מאוחר מדי. מאוחר מדי. היה הרבה דברים כאלה. איך ההתנהלות הכלכלית של הממשלה? ההתנהלות הכלכלית של הממשלה? בינתיים לא טוב, הממשלה הרחבה הזאת. לא, אבל העם, הם שולחים את הכסף לעם, הם עוזרים לאנשים. אני מקווה שהם יעשו את זה. ורק ידע, לא רוצה לשם, אבל הוא רק יודע לדבר. ושקרים בדרך כלל, זה הבעיה שלי. אנחנו לא יודעים, אולי זה לא שקרים, אולי גם דברים נכונים, מה את יודעת? אנחנו... את אומרת שקרים. את אומרת, את לא מאמינה כבר. לא. התייאשת. כן, ממש. כן? את מייאוש? ממש, ממש. כל אנשים שאני שומעת, וגם על האקולוגיה, ים המלח עוד כמה שנים לא יהיה, אקולוגיה, כלכלית, הכל הכל. יש לך אכזבה מכל מה שקורה פה, אכזבה. מאוד, מבחינת פוליטיקה, כן, מאוד. אז מה, איך את מעודדת עצמך, איך את עושה, איך את מקבלת תקווה? אז הייתי קצת בדיכאון בהתחלה. ממש? כן, ממש. החליש אותך הדבר הזה. כן, ממש. וואי. ועשינו טיול בצפון. זה עודד אותך, שמח. זה נחל. לא. ואמרתי, יאללה, זה הארץ שלנו. זה פה אנחנו מרגישים בבית. ארץ יפה. נחכה עד שיחליפו את הממשלה הזאת, שיהיה בעזרת השם. כי את אומרת שזה לא יכול להמשיך ככה. לא, לא יכולה. במה את עובדת? במה את עובדת? אנחנו, אני בפנסיה עם בעלי. גם את בפנסיה? ככה, ככה. מה זה ככה, היה ככה? היה לנו קונדיטוריה. הלו. צרפתית. סגרתם בגלל בוטי, הקורונה? לא, הבן שלנו ממשיך, אבל הוא סגר, כן. בגלל הקורונה, אבל זה מותר, אוכל צריך למכור, אפשר למכור לא, אוכל. לא, אבל לא, אנחנו עובדים על ההזמנות, אז לא, לא היה לו לא הזמנות. לא התקשרו? לא. אז בזה אתם עצובים, בגלל המכה לא, הפסקית. לא, לא, על הכל, אני רואה, אני מכירה אנשים באופן אישי. שמה? הוציאו מישהי שהיא... בפנסיה מוקדמת, ואיפה היא תגור, איפה היא חצי מהמשחה של הירד, וסיפור טוב, עצוב מאוד. יש הרבה אנשים שיכנסו למצוקה כלכלית, יהיה המון, יהיה המון. וכל זה אשמה הממשלה? כן.
אולי בכל זאת יש גם דברים, אי אפשר להפיל את הכל לממשלה, את יודעת. יכול להיות שההתנהלות של אנשים... נגיד שאולי לא כל הממשלה... הנגיף הזה זה לא, זה בכל העולם. לא, נכון, זה לא הממשלה, נכון, זה לכל העולם. אבל ההתנהלות, איך לנהל את זה? אני חושבת שהיה את היציאה מהסגר, היה אפשר לנהל את זה בצורה... מה, לפתוח לאט לאט יותר? פתחו מהר מדי? פתחו מהר מדי? כן, פתחו וזהו, יאללה. אז עכשיו אולי צריך לסגור הכל מחדש, להתחיל את זה מההתחלה? את בעד סגר כללי? זה יהיה אסון. שיהיה סגר כללי? זה יהיה אסון. יהיה אסון אם יסגרו או יהיה אסון אם לא יסגרו? זה יהיה אסון אם יסגרו עוד פעם את ההסגר הכלכלי. בגלל הכלכלי? אבל זה יהיה אסון אם לא יסגרו כי אז יהיה מחלה. זה יהיה מחלה. אז מה שאת אומרת פה, שמה שלא נעשה יהיה בברוך, אז הממשלה לא אשמה, כי זה מצב כבר מעל הטבע. לא היה אפשר לנהל את זה בצורה אחרת. הנה, תסתכל, שוק הכרמל ריק. אף פעם לא ראיתי את שוק הכרמל ככה. ביולי? ככה, בלי תיירים, בלי לשמוע צרפתית, וזה ממש... אני רוצה שאת תברכי עכשיו את עם ישראל בצרפתית. עם ישראל? כן, תחזקי אותו. אני אתרגם, נראה אם אני יכול לתרגם אותך. נראה אם אני... מה המצב הצרפתית שלי? וואו, וואו, רגע. אני אנסה לתרגם אותך, ותגידי אם תרגמתי טוב גם, בקטימה. יאללה. Je souhaite au peuple d'Israël, à tout le peuple, עם ישראל חי, tout le peuple d'Israël, פרנסה, אהבה, שלום, בטח שלום, זה חשוב. אבל אני מסליחה. לא, את תראי מה, זה העברית השתלטה לך על צרפתית. כן, 23 שנים בארץ. כל הכבוד, זה כל הכבוד. שאת יודעת ככה עברית יותר כבר מצרפתית. לפה. Le bonheur et la parnassa לכולם, שיהיה ממש... אז אמרת ככה, כל עם ישראל, תות עם ישראל, זה עם ישראל כולו, שיהיה מעודד, ביחד, שיהיה פרנסה, שלום, בריאות. ברור. אחדות. ברור. ומה עוד אמרת? מה זה אמרת לבונור? מה זה בונור? בונור, אושר. אושר. שכחתי בונור. כל הכבוד לך. תודה רבה. את דיברת יפה מאוד. כן? כן. פעם ראשונה. ציון לא טוב לממשלה, הורדת את כל הממוצע. הם היו פה, ביבי היה פה עד שהגעת, ועכשיו זה נפל לפה. זה פה. זה מהלב הוצאת. כן. מהקישקה. כואב לי מאוד. קומיל פו אקסטרה אורדינר. מניסיק. תודה רבה. תודה רבה לגברת הצעירה והצדקה הזאת. אתה רוצה תמונה? בבקשה, תמונה מהר, מהר, מהר תמונה. יאה! איזה כיף. מזכירת לחיים. אנחנו הולכים להפסקה קצת לפרסומות קצרצרה. אחרי זה חוזרים. תודה רבה. מרסי בוקו, או רבואר. סלו! אנחנו הולכים להפסקה לפרסומות קצרצרה. אחרי זה חוזרים לסיום, לתוצאות. אל תלכו לשום מקום. יהיו עמנו קצת. כמה שניות. חזרתם אלינו, שוק הכרמל בתל אביב, ערוץ 20, כאן בשוק הכרמל בתל אביב. אנחנו עושים משאל עם, באמת עם, באמת משאל. לא סקרים, לא מתווכים, אנחנו רוצים לשמוע את הקולות ישר, עם נימוק. שתראו את התשובות, לא תשמעו שאמרו ש. אין שמועות, יש אמת. ופה זה האמת האמיתית, המזוקחת, מזוקקת. מה שלומך לך, איתמר, מה שלומך? הכל מצוין, תודה רבה. אתה מוכר לי קצת, איתמר, אבל אולי פעם נפגשנו, מי יודע. יכול להיות. קולך גם מוכר לי. אבל בסדר, זה רק גילוי נאות. אולי פגשתי אותו פעם, אולי לא, אבל אין לי מושג מה תגיד. השאלות הן נורא פשוטות. מה דעתך על ניהול הממשלה במשבר הקורונה? איך היא מנהלת את המשבר? אחד זה גרוע, שתיים לא טוב, שלוש בינוני, ארבע טוב, חמש טוב מאוד. אוקיי, זו שאלה מעולה. בעיניי זה ככה נוטה על הבינוני. בינוני, שלוש. בינוני שלוש בערך. מדוע? תראה, ההתנהלות קודם כל היא התנהלות שבעיניי הסגירה של המדינה הייתה מאוד נכונה, הסגרים היו מאוד נכונים, אבל בכל אופן אנחנו צריכים להתחשב במקומות כמו שוק הכרמל, אנשים שיש להם שוק, אנשים עצמאיים, הם אנשים שכרגע הם לא מקבלים את התמיכה שהם באמת צריכים. במיוחד במצב שבו, אתה יודע, סוגרים להם את החנויות, אומרים סגר, הכל נסגר ואין מה לעשות. אנשים אלה תקועים, אנשים אלה לא מקבלים הרבה פעמים סיוע. יש לנו מצב שבו יש המון אנשים בחלטים שלא מקבלים את הסיוע שהם צריכים. הרבה אנשים מובטלים שלא מקבלים את הסיוע שהם צריכים. אז על הצד הכלכלי אתה אומר יש לנו פה מצב לא טוב, ניהול לא נכון. מצב שהוא באמת התנהלות שהיא שגויה ותקולה. ורפואית, ניהול המשבר בנגיף עצמו, כל העניין הבריאותי?
בעניין הבריאותי, תראה, בסופו של יום ישראל עם המדינות המתקדמות ביותר בעולם, גם בתחום הזה. זה התחיל ככה, עכשיו קצת פחות. קצת פחות עכשיו. אני חושב שברגע שאנחנו התחלנו להוריד את הרגל מהגז ובעצם לפתוח כמה שיותר, להוריד את הסגר בעצם, אנחנו הגענו למצב שבו הרבה התחלואה עולה, הבנתי שיותר בתחום של אנשים בזור הגיל שלי האמת, יותר צעירים. אבל כן, התחלואה כרגע במצב לא טוב ממה שאני יודע, ממה שאני מבין. אני מקווה שזה ישתפר. מה היית רוצה שיעשו? סגר מלא? סגר מלא יהיה נורא קשה על השוק. זה באמת מצב של פרדוקס. גם ככה כבר אין מועדונים, אין טיולים, אין טיסות, אין הופעות. זה נכון, זה מצב שהוא אין מסעדות כמעט אפשר לומר. כן, מסעדות גם כן עם מגבלות. עם מגבלות, פריחות, מלונות, הכל נשתהי נשתהר כמו שהאימא שלי אומרת. נכון. זהו, זה באמת מצב שהוא נורא נורא קשה. ואת האמת, כל הכבוד לממשלה שלנו שקודם כל, אני שמח לראות שכרגע היא מחזיקה כפי שהיא. וגם על ההתנהלות שלה, זאת אומרת, היא עושה התנהלות שהיא קצת כמו ג'אגלינג, היא אז אולי, אולי אנחנו קצת אנחנו מאשימים אותם סתם, אולי בעצם, תשמע, אין מה לעשות. הרי מה, אנחנו לא המצאנו את הנגיף, הנגיף הזה בא בכל העולם. אם יפתחו, יגידו, למה פתחתם איזה מסוכן? רואה, ביבי יסגור, יגידו, הרס את הכלכלה. בעצם אין איזשהו משהו שאפשר להאשים, כי זה איזשהו דרך אמצע, שמה שלא תעשה, אתה תיכשל. זה נכון, זה נורא, נורא קשה. ולכן באמת יש לי הרבה כבוד כרגע לממשלה על ההתנהלות שלהם. אז אולי ארבע? אולי ארבע? ארבע. אני חושב שארבע זה... וואה, אתה הראשון שעלה מעל שלוש ביומיים האחרונים לא עברנו את השלוש. אתה הראשון שעבר את השלוש ונתן לארבע טוב. ציון טוב, אתה הראשון שמפרגן לממשלה. אנשים אומרים אפס, אחד, לא, לא, לא טוב, לא טוב, לא טוב. אני חושב שצריך להגיע למצב שאומנם מאוד קשה, מאוד קשה, אבל אנחנו צריכים להבין שאנחנו לא בנעליים שלהם. וההתנהלות שביניהם היא התנהלות הנכונה, זו ההתנהלות שהמדינה תעקוב אחריה. בסופו של יום הם הממשלה, הם האנשים שמנהיגים אותנו. אבל אומרים, שמע, שבזמן של ההפסקה, שהיה פה הפסקה ולא היו בו נדבקים, לא צריכים להכין את עצמם לגל השני ולא הכינו. ולא עשו בדיקות ולא באו מוכנים לגל השני הזה שתקף אותנו. היה זלזול ועדיין יש ימין לא יודעת משמאל ושמאל לא יודעת מימין, והמצב של הממשלה הזאת גם ככה הוא של חלב ובשר שלא הולך טוב ביחד. אז אתה מבין, יש פה גם כעס כזה. נכון, נכון. יש הרבה כעס שמגיע משני צדדי המפה הפוליטית, הרבה אי-וודאות בתוך הממשלה. אתה מסכים עם כולם. טוב מסכים, לא טוב מסכים, כן טוב מסכים. אתה לא רוצה... אני אומר לך משהו, אתה אומר, כן, אתה צודק. כן, אתה צודק. גם זה טוב, זה לא טוב. אתה זורם איתי. זהו, אני פשוט מבין שהמצב כרגע כל כך מסובך, ואנשים, במיוחד במדינה שלנו, שאני חושב שבסופו של יום זה מבורך, כן, שיח שהוא. הוא רב גווני והוא כל כך משולב, זה יפה וזה טוב לראות את הדעות של כולם וזה חשוב מאוד גם בסופו של יום להקשיב. אני נמצא במקום משלי על המפה הפוליטית, יכול להיות שאני פוגש עכשיו מישהו, אתה אולי, אני לא נמצאים על המפה הפוליטית באותו מקום, וזה בסדר, אנחנו צריכים להבין שאנחנו שאנחנו ובסופו של יום עם ישראל הוא עם ישראל. בסוף אתה אומר, יש פה איזה תקווה אחת גדולה, שנהיה ביחד. כרגע לא צריך לשפוט כל כך בחומרה את הממשלה, כי בעצם זה מצב ברוך, נקודה. נכון. זה מצב שהוא באמת לא פשוט לתווך דרכו, כי אין מה לעשות. אולי אף אחד בעצם לא ידע ממש איך להתנהג מול הנגיף הזה. אני מאוד מקווה שאנחנו נמצא לזה פתרון בקרוב. אני קראתי באמת באתרי חדשות וראיתי בחדשות, יש התקדמות יפה מאוד לכיוון פתרון לנגיף הקורונה. מה, חיסון? כן. אני מקווה שזה יגיע כמה שיותר בקרוב. וזה יפתור את הכל. את הרוב. תראה, זה תלוי מאוד בכמה שתהיה נגישות לחיסון. אני בטוח אבל שממשלת ישראל, אני מקווה מאוד שממשלת ישראל באמת תלחץ על הגז בנושא הזה ותוכל לאפשר לכולנו לקבל את החיסון הזה. אני מאוד מודה לך. שאלה אחרונה קטנה. כמובן. אתה בעד חקירת שופטים על ניגוד עניינים? יש חוק חדש של סמוטריץ' שאומר שצריך לעשות לחקור שופטים על ניגודי עניינים. אני לא כל כך מוכר עם החוק הזה. זה חדש מאוד, אבל לא כזה חדש. שאומרים, תשמע, גם השופטים צריכים לחקר על זה שיש להם ניגודי עניינים והם פועלים ושופטים. הרבה מקרים שלפעמים יש להם ניגודי עניינים ואז צריך לחקור אותם על זה. וזה לא נכון. אני חושב ש... וזה התקווה שלי, כן, משופט. שהוא מגיע בעצם לשפוט לתהליך חקיקה,
לתהליך שפיטה, סליחה, שהוא בא והוא בצורה א-פוליטית. לדוגמה, אנחנו מסתכלים על מצבים שבו שפטו באמת עם התיקים של בנימין נתניהו. הבן אדם צריך להגיע בצורה א-פוליטית, להסתכל על כל התמונה. אם זה לא כך, זה לא טוב. אם זה לא כך, אם זה לא ההתנהלות שלו, זה באמת מצב בעייתי. אני מקווה ששופטים יבואו באמת בדעה הפוליטית. אני מאמין ש... צריך להאמין שכן. צריך לרצות להאמין שכן. צריך להאמין שכן. תודה רבה לך, איתי. תודה רבה. עונג גדול. נעים מאוד. שלוש. ארבע. ארבע. אתה הראשון עם ארבע. ארבע. רשמנו ארבע של איתי. בואו אלינו, בואו, רוצים עוד לדבר על חברים שלך, שגם הם צעירים. אנחנו היום בדור צעיר, אנחנו באנו לשאול את הדור הצעיר מה דעתו. אחד, הניהול של הממשלה זה גרוע. שתיים, לא טוב. שלוש, זה בינוני. ארבע, טוב. חמש, טוב מאוד. איזה ציון את נותנת לממשלה על הניהול שלה בתקופה האחרונה במשבר הקורונה? שלוש. בינוני. נמקי, פרטי ולמה? בהתחלה באמת כל ההנחיות היו... אנשים באמת לא יצאו מהבית. נכון, היה הרבה פחד באוויר. אני חושבת שאפילו הפחד, זה היה אפילו משבר יותר חמור מהקורונה. הפחד של מה יהיה בכלכלה, מה יהיה בה. וגם אנשים שמאוד פחדו, זה השפיע על אנשים ברמה נפשית מאוד מאוד, ברמה מאוד מאוד גבוהה, שכולם חיו במשבר. היום זה הפך לקיצוניות השנייה. ש? ושאנשים פחות, הם לא מפחדים. ואני לא אומרת שצריך לחיות בפחד, אני אומרת צריך לחיות באחריות מסוימת. ובגלל זה המספרים זינקו, אז ישר מגיבים מהר, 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 מהר. אבל זה לא, אבל זה לא אשמה, זה גם הקהל, זה גם הצופים, זה גם התושבים, האזרחים שלא עושים בדיוק מה שאומרים להם לעשות. נכון. מה עם הפרנסה? מה עם הכלכלה? זה נראה כאילו, לא יודעים מה יהיה, מה יהיה ומה המוצא. הממשלה צריכה לעזור לאזרחים אולי, לתת יותר כסף. אם היה לי. לא, ממשלה, ממשלה. הממשלה. מה את אומרת? תהי ציון בממשלה 1 עד 5. 1 עד 5? אני חושבת שאני עם רומי, 3 בערך. בינוני, כולכם בינוניות. לא, לא בינוניות. הציון הבינוני. אני לא. תודה לך. את הכי גדולה, ואין, את מעל המעולה. אבל הציון הוא בינוני. כן, אני חושבת, כאילו... אני חושבת שכולנו פשוט בעיקר בשוק, כי אנחנו ממש לא תכננו למצוא את עצמנו כאן ספציפית היום פשוט, אז הכל נראה לנו בצבע את זה בצבע הזה של... אבל יש שוק. כן, ברור שיש שוק. אני הייתי אמורה להיות במחנה קיץ עם הלילה דודס. מי אשם בזה? מי אשם? אני, האמת, אני אגיד לך את האמת, עם כל ההנחיות האלה, אני לא מוצאת בהם הרבה היגיון. כי הרי זה לא, אבל זה לא הממשלה, זה הנגיף. תשמעו מה, זה לא... אבל הם לא יודעים כלום על הנגיף. אף אחד לא יודע על הנגיף, גם באמריקה לא יודעים על הנגיף. נכון, אבל זה בעיה, כי אני לא אומרת שיש לי פתרונות, אני רק אומרת שזה בעיה, כי זה דברים שאי אפשר לאכוף לאורך זמן. אני לא יכולה להגיד שאני לא מבינה את האנשים, כאילו, שאומרים שהם לא דואגים ולא אחראים. פשוט מאוד, כי זה הנחיות שאי אפשר לאכוף לאורך זמן. זה גם קצת מצפים מאנשים להישאר בפחד כל כך הרבה זמן. אני כאילו, באמת, אני אומרת אפילו נגיד על סבתא שלי, היא לא יצאה מהדירה שלה כנראה כבר מינואר. זה לא צורה לחיות. אני יודעת שיש נגיף, אני יודעת שזה מסוכן, אבל זה משהו פה צריך... היא מפחדת לצאת החוצה? בטח. אבל מה מציעה שלצא ותידבק חס ושלום? זה מסוכן. לא, אני לא אומרת את זה, אבל הדיכאון שאנשים שרועים בו הוא לא יותר טוב. בדיוק. אני לא אומרת, שוב, אין לי פתרונות. אני רק אומרת, משקפת כאילו מה שאני רואה. רגע, את בעד סגר מלא? מה זה? אם ימשיכו ההדבקות, יקפצו ל-2,000, 4,000 חולים, יהיו לנו בעיות, מה את אומרת? לעשות סגר מלא בכל המדינה כמו שהיה בפסח? זה בעיה, כי אחר כך באמת השאלה הראשונה היא כאילו מה עם הכלכלה באמת? כאילו מה... זה, איך זה יחזיק לאורך זמן? זה השאלה. הרי שלכם עובדים? שלי כן, בינתיים כן. שלך? עובדים כולם? יש פרנסה? שלך עובדים ההורים? רק כן או לא? אמא שלי מורה. אז יופי. אז היא סיימה, ואבא שלי עובד, כן. ציון? אני לא מרגישה שאני יכולה לתת ציון. נילי, אני מרשה לך, אני מרשה לך. אני גם בדיוק חזרתי מטיול, אז כאילו לא הייתי פה עד הסוף בכל הקורונה. אז את יוצאת למשחק, היא חזרה מטיול, אוקיי, חוזרים אלייך. חזרה מטיול, אין לה ציון. אתם בעד לחקור שופטים על ניגוד עניינים? מאיזה בחינה? זה הצעה של סמוטריץ', שאולי תהפוך את הממשלה, אם לא הפכה עד עכשיו כבר. עזוב, הממשלה, אני לא... מה דעתך על הממשלה? אחדות, לא? יש אחדות. אוקיי. תסבירי למה את אומרת. אני אאמין לזה כשאני אראה את זה, בסדר? בינתיים אין אחדות? אתה מרגיש את זה ביום יום? אני שואל את השאלות התונה. אני לא מרגישה את זה ביום יום, אז עניתי. שאין אחדות? זה סתם כאילו היה חיבור לא מתאים כזה? אתה יודע איך שמתחברים כשיש מלחמה? שאין ברירה. כן. אבל לא אוהבים אחד, השניים מרגישים את זה. אני גם בעיקר לא ראיתי מזה, כאילו, אני לא חושבת שהרגשתי מזה תוצאות. שוב, אני לא באמת מבינה גדולה, אז כאילו, אל תיקחו אותי באיזה... אבל הנה, את אמרת משהו מאוד חריף, הממשלה הזאת היא לא ממשלה טובה.
החיבור שם לא אמיתי, יש שם קצר מאוד גדול. גם בעיקר שאני שומע דברים כמו שעכשיו יש עוד איזה כמה 200 שרים נוספים, אני מגזימה בכוונה, שביבי רוצה שהם אמנו לו את הבית הפרטי, להגיד לך שהממשלה נשמעת לי טובה? לא כל כך. אבל זה מה שאני שמעתי, גם יכול להיות שלא שמעתי הכל. והחיבור בין גנץ לביבי זה יעבוד? יאללה, בהצלחה, תנסו, תעבדו, לא יודע, כאילו, אני... תלוי בהם. יכול להיות שכבר עכשיו זה לא עובד, אבל יכול להיות שזה יעבוד, מה אני לא... אולי עוד יהיו ניסים, יהיו ניסים. הנס יגיע וזה... הם יהפכו לחברים. לא נראה לי, אבל בסדר, אני בעד. חבר'ה, בנות, מה, תגידי? אני אומרת שכל ההתעסקות הזאת בשמאל וימין, אנחנו, יש לנו פה בעיה יותר גדולה ניצבת מלפנינו. אני חושבת ש... עשים את זה בצד והתעסק בקורונה. בקורונה, בכלכלה, אנשים גם לא מצביעים לפי המצב הכלכלי שלהם, הם מצביעים לפי שמאל וימין. כלומר, הביטחון זה כבר נהיה משהו של פחד, הם מצביעים לפי שמאל וימין, ולא לפי איזה כלכלה אני אוכל, איך אני אוכל לבנות הבית שלי, במה אני מאמין, האם אני מאמין במשהו שהוא יהיה קצת יותר שוויוני. כאילו, אנשים פה חיים רק על ימין ועל שמאל, ואני אומרת, בואו נשים את זה רגע בצד, את המשחק האשמות בצד, ובואו נחשוב לפתרונות ולא האשמות. יפה, אני עושה לכם שקלול כללי מה שקרה בכל התוכנית הזאת. לא הייתם פה בהתחלה, אבל היו גם אחת שאמרה אחת, אחת שאמרה, הרבה אמרו שלוש, היה גם שתיים, היה גם אחד ארבע, ואתם חיזקתם את השלוש, לכן הלעתי השקלול הכללי, פחות או יותר, לא נתפוס לכם על על השביק, מה שנקרא, על ה-0.1, אנחנו קרבים היום לשלוש. אם ביום, יום קודם היינו על 2.25, היום עלינו ל-3, לא יודע למה, אבל הצעירים דווקא מפרגנים לממשלה יותר ואומרים, 3, המצב, התפקוד של הממשלה הוא בינוני, אף אחד לא בעד סגר מלא, אבל העניין הוא שכולם רוצים שיהיה פתיחה, שישמרו על העבודה, לא סגר מלא, והממשלה מתפקדת בינוני. זה מה שיצא היום, אבל יכול להיות שאנחנו עולים, אבל זה לא אומר כלום, מחר גם הדברים השתנו, כל יום דברים חדשים. אנחנו שמחים שהייתם איתנו היום בערוץ 20. כאן תשוע קרמל, היה לנו עונג גדול. אנחנו נהיה כאן בקרוב, גם בשבוע הבא, ב-6 בערב, עם משאל עם. אל תלכו לשום מקום.